חדשות ספורט יום שני, 8 באוקטובר, מכבי תל אביב ניצחה אתמול 2-0 בטדי את בית"ר ירושלים, מצמד של אצילי דקות 40 ו-88. מאור בוזגלו נכנס כמחליף בדקה 87. חדרה ניצחה 1-0 קריית שמונה משער של אסי גומו בדקה 88. וזאת צמרת טבלת ליגת העל, חדרה ראשונה 16 נקודות, שנייה מכבי תל אביב 14 נקודות. היום הפועל תל אביב מול אשדוד, 8:30 בערב, שידור ספורט 1. היום בליגה הלאומית הפועל רמת גן מול מרמורק, אכסאל מול עכו, אשקלון מול כפר סבא. אתמול בליגה הספרדית, ולנסיה וברצלונה נפקדו בשוויון 1-1, מסי כבש שער. בשבת, אלאבס ניצחה את ריאל מדריד 1-0 משער בסוף המשחק. בליגה האנגלית, מנצ'סטר יונייטד בשבת ניצחה 3-2 את ניוקאסל. בליגה הישראלית בכדורסל, בשבת הפועל תל אביב ניצחה את אילת 181. אתמול עירוני נהריה ניצחה את חולון 98-95. ראשון לציון הפסידה לנס ציונה 84-90. מכבי תל אביב ניצחה את אשדוד 103-59. בני הרצליה הפסידה להפועל ירושלים 73-83. היום בליגה הישראלית בכדורסל התמודדו הפועל באר שבע מול גלבוע גליל. אגרוף, בקרב האגרוף של ה-UFC, קרב המאה, ואחד הקרבות הגדולים בכל הזמנים, ניצח חביב נורמגומדוב את מקגרוגר בקרב האגרוף. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.